לפני שנה ממש, ב-27 בספטמבר 2011, הוקם ארגון דרך העיר תושבים למען תושבים. בכנס השקה מיוחד ומרגש, בנוכחות של למעלה מ-200 אנשים מכל השכונות בהוד השרון. קדמו לו במשך כחצי שנה קודם להקמתו, מפגשים עם תושבים משכונות רבות בעיר כדי לבחון האם נכון ויש צורך בהקמה של ארגון כזה. והיכן שלא היינו, במערב העיר, במרכזה או במזרח העיר, קיבלנו רוח גבית מרגשת והקמנו ארגון שמורכב מתושבי העיר כולה ומן השכונות בה. הקמנו גוף שמבקש להשפיע על הפעילות המתקיימת בעיר, גוף שמייצג את האינטרסים של התושבים ומבקש לאפשר לתושבים להיות שותפים לניהול העיר בכל תחומי החיים שלנו. לא בגלל שאני רוצה לתת לך תשובה כזאת, אלא באמת שזאת התשובה הנכונה, הכל, דניאל, הכל. עניין אותי כל דבר, עניין אותי הילדים, עניין אותי מערכת החינוך, עניין אותי הניקיון, עניין אותי הגנים. אני בחורף כשהיה הצפות ברעננה הייתי הולך באופן קבוע, היה לי מגפיים באוטו כל פעם, כל דבר אכפת לי, פשוט היה אכפת לי, דניאל. אנשים, תדע לך, אנשים שאיתם אתה תוציא משהו זה אנשים שאכפת להם, אנשים שבוכים, אנשים שכואב להם, אנשים שלא יכולים לראות ילד שזורקים אותו מבית ספר, או אדם שאין לו לחם, או אדם שאין לו, לא יכול לעשות את זה. זה מפריע לו, זה כואב לו והוא עושה. ולכן אותו אדם שאתה רוצה הוא אדם שכל דבר אכפת לו. הוא לוקח את זה ברצינות, הוא יודע לנהל, הוא יודע להציג את הסמכויות, אבל כולם יודעים שבסופו של דבר לא אכפת לו.